חבר'ה, אל תפספסו את ההזדמנות הזו בשוק. אין לי זמן להסביר יותר מדי, אני אגיד את זה בקצרה. מדד תל אביב 125 עלה באופן חזק במהלך המסחר, עם עלייה משמעותית בנפח המסחר בתחומי טכנולוגיה, אוטומציה תעשייתית ורכיבי אלקטרוניקה, והשווקים מתחמים. אבל בכנות, כל אלו לא העניין המרכזי שצריך לעקוב אחריו היום. ההזדמנות האמיתית שיכולה להוביל אתכם להכפלת ההשקעה היא מניה בתחום האלקטרוניקה במחיר 1,530 ש"ח. חישבתי שהיא צפויה להגיע בטווח הקצר ואם תחזיקו בה לטווח הארוך, יש סיכוי שתשבור את רמתה. המסלול שלה מאוד דומה לחברה מוכרת שצמחה לפני כמה שנים. מבנה, קצב השקעות, רמת ההתעניינות בשוק, הכל מתחזק עכשיו, ורבים עדיין לא שמו לב. זו חברה טכנולוגית מקומית שהוערכה נמוך מאוד, וההשקעות בה כבר מתחילות להתבצע בשקט. תקשיבו לי, אל תרוצו אחרי המניות הגדולות והפופולריות, ואל תתפתו לעליות הקצרות. ההזדמנות האמיתית בדרך כלל נמצאת במקום ששוק לא זעק עליו עדיין. אם אתם חושבים שהמידע שלי שווה משהו, תנו לי לייק ועקבו אחריי. שלחו לי בפרטי בהודעה את 888, ואני אשלח לכם את קוד המניה ואת המחיר הנוכחי של נקודת ההשקעה. לאחר שתקבלו את המידע, תבחנו את המגמות האחרונות שלה, את נתוני ההשקעה ומימון, ואת עוצמת ההתאוששות, תבינו למה אני כל כך בטוח בזה. השנה, הזדמנויות מבניות בשוק ההשקעות בישראל לא רבות, והמניה הזו יכולה להיות המפתח לרווחים כפולים.